למה אבל? תזדיין כסרבק! מה עשה את זה? רגע אתה יא בן לאמא שלי, אני בן זונה עם זה. אתה בן זונה גם ככה! אתה בן זונה! אתה אימא של הבן זונה! אני עשיתי למה? שם באתי. אמרתי לך, אתה בן זונה! לא רוצה מים, תסיים נקור הסטורן בשביל מה אתה עושה? תלך כסרבק למזדיין בתחת! לא, אין לך בעיה בערב שלי. הנה, אני כלב ומתנגעתי בזה. זונה לא כלב, אתה בן זונה! מי שעשה את זה? רק אתה! מי שעשה את זה? רק אתה! שם אתה עושה. אני רוצה שישרף לכם הכל מצידי. יא חתיכת מניאק, אתה משועמט בין 1000 שרמוטה. יא מניאק, אתה צוחק לי מהבית? שכך יהיה לי טוב שלא אני צרח. כן, רק בשעה 1 בצהריים לא היה כלום פה. כשאני אתהפך עם המשאית אם אני צרח. אכלת אותה. את מבינה מה הוא? עכשיו אכלת אותה. לא, אני לא יודעת, אני באתי עכשיו בזמן השבת שלא אכלת אותה. אני באתי בשעה 2 לא היה כלום. אתה תזיינו כושי, מה? אני לא נחתומן. לא, מי זה? אני בכבוד אוהב שלך. שלאבא שלך פעמיים לא צריך לפתח את הדלת. אני חייבת לצלאבא. תדבר יפה, אם אבא שלך לא יעזור לך, אז אני אלך לצלאבא. זה מה שקורה. לא כל זמן אתה תראה שחר בעיני ככה. יגידו לך לזוג סיגרת, זוג סיגרת. זה אבל אני עשיתי, אחד של סתם, של סתם. מה עשתה? אתה לא צודק, אבי, אתה אומר שזה אני? הסבבה שלך זה אני? אני באתי בשעה 1 בצהריים, לא היה פה כלום. יאללה, תזדיין בתחת, יא מניאק, תפסיק. אל תגיד שאני לא יודע מי. באמא שלי, באלוהים אתה שלו. סתם נשבע. תגיד לי. די, כושי, די. לא, לי לכבוד. הנה, עמוד המשפט מגיע לו האש. ישרף. אפשר אולי לשרף כל הבית. אבי, איך זה שרון אני בכל? שזה ירד. לא מעניין אותי. תעבוד, אבי, אמרתי שהשרון בא, מה אותי רשום במקלט? איזה אש היה. על עכשיו עכשיו כל הבניין. כושי. אתה יכול לשחק על זה ברווח, לא עליך. עליי אתה יכול לשחק. על הזין שלי כסרבת כתב אחרונה. אמרתי לו. שרף. שרף. גם אפשר לשרף לו.